שרה, ערב טוב. מדבר ניסים אשכנזי. באנו לבדוק את מערכת החשמל. איזה קומה? שביעית? איזה גובה, תפתחי. בסדר. מה שאנחנו רואים פה היום, חבירה של שני ארגונים למען התנדבות עבור בקהילה, לפעילות התנדבותית תאורה. מתנדבים מסניף הקריות, צוות סניף הקריות, בראשותו של ניסים אשכנזי, שהוא חשמאי מוסמך, יחד עם תלמידים במגמת חשמל בית הספר אורט ביאליק, מסתובבים בבתים של אלמנות הסניף והאוכלוסייה הבוגרת של חברי הסניף, ומבצעים בדיקות במערכות החשמל, כאשר הדגש על בדיקות בטיחות. את רואה? יש כאן סרגל שקעים של כל מערכת המחשב. הסרגל שקעים הזה נמצא על הרצפה, מאוד לא בריא. שוטפים רצפה, שוטפים עם מים, מהסמרטוט, ניתז, נכנס לחריצים פה, והופ, מפסיק לך החשמל בבית. כבר זה בעייתי. זה מומלץ להרים את זה למעלה. שלא יהיה על הרצפה, ואז בהתאם מקפלים את הקבלים, קושרים אותם יפה, ועל הרצפה את יכולה לעבור ולשטוף, לא קורה כלום. את צריכה להגביע את זה, כל זה. חשמל על הרצפה לא בריא. דבר נוסף, בחדר השני יש שם שקע של המזגן ווילון עליו, וילון עדין והוא מכסה אותו. זה דקורטיבי יפה מאוד, אבל חס וחלילה, חס וחלילה, אם יש התחממות או משהו והווילון הוא כזה עדין, זה חס וחלילה, זה לא טוב. אז להסיט אותו קצת הצידה, לא חשוב שתראי את השקע, שקע זה מקובל, שקע ותקע. להזיז את הווילון קצת הצידה, אפילו לקשור אותו עם איזה סרט, הכל בסדר. מקובל. אוקיי? אני אומר, המערכת התרשמתי שהיא טובה מאוד, יפה מאוד. כבוד לי שאתם פה. מטופלת. ולהמשיך ככה. תודה. יופי. התוצאה של התהליך הזה, אחד, התלמידים לומדים, ניסים בעל מקצוע ותיק מאוד, מראה להם ומסביר להם על מערכות החשמל הביתיות. החשמל מגיע דרך השנאי של חברת חשמל, דרך העמודים, עם צינורות, עם קבלים, ומגיע דבר ראשון לתיבה, תיבת הנתיחים. מתיבת הנתיחים, ישנו קשר פנימי בתוך הקיר עם צינור למונה, למונה של השכנה, למונה של שרה, ומי המונה? זה נכנס ללוחות של הדייר. מתחילים לבדוק את כל החיבורים. כל חיבור צריך להיות חזק. נתיך ראשי, אתם רואים אותו? כן. הוא מול חברת חשמל, הוא מקבל את כל הצריכה של הבית דרך נתיך ראשי. על ידו ממסר נגד התחשמלות, שזה הפחת, הוא שומר בפני תקלות של המכשירים, מציל חיים. אם משהו לא בסדר בתוך הבית, הוא מכשיר רגיש, הוא נופל ותקף מפסיק את החשמל. יש על ידו כפתור צהוב, אם אני רוצה לחלץ לו עצמות, לראות שהוא יפעל תקין, לבדוק אותו, אני לוחץ פעם בשישה חודשים, פעם בשלושה חודשים, לא חשוב, אני לוחץ עליו, זה נופל, ואז אני רואה שהוא פועל. אני ליבוביץ שרה, אני חברת צוות, והפרויקט שעכשיו העלו לגבי, לאלמנות, לבדיקת מכשירים בבית ובכלל מערכת החשמל, מבורכת לדעתי, וישר כוח, ושימשיכו הלאה. שמי לירן קפלן, אני לומד במגמת חשמל, באורט ביאליק. בפרויקטור, עוסק בעזרה לקשישים, בבדיקת מערכות, חשמל ביתיות בשיתוף צוות קריות. שמי ניסים אשכנזי, אני הנדסאי חשמל, יש לי תעודת חשמלאי מוסמך, אני נעניתי לפנייה של צוות לבדוק את מערכות החשמל של חברי צוות אלמנות צה"ל, על מנת להתמקד יותר בנושא הבטיחותי של מערכות החשמל. ונוסף לזה מבט כללי על כל האביזרים, שקעי החשמל, בדגש כמובן על נושא הבטיחות.
בנוסף לזה, להוות מין קרש קפיצה לתלמידים במגמת חשמל מאורט קריית ביאליק, על מנת שיוכלו להתנסות בשטח ולראות מקרוב את נושא החשמל. שמי תום מיכאלוב, לומד במגמת חשמל בפרויקט טוב בבית ספר אורט ביאליק, עוסק בעזרה לקשישים בבדיקת מערכות חשמל ביתיות בשיתוף צוות קריות. שמי עמוס עין, אני משמש כרכז מגמת חשמל באורט ביאליק ומשתייך לארגון צוות. בעבר שימשתי בצבא כקצין טכני במערך התחזוקה של חיל האוויר, וכשהשתחררתי החלטתי לעסוק בחינוך ובהשערה טכנולוגית. בפרויקט שמתקיים עכשיו המשותף בין חברי צוות קריות אלינו לבית ספר, אנחנו משלבים גם את הערך החינוכי וגם את הערך המקצועי, וביחד אנחנו למעשה גורמים לכך שגם התלמידים נוטים מתוך עצמם לקהילה, לקשישים, לאלמנות, לנזקקים של צוות, ומצד שני הם גם מתנסים בתחום המקצועי בחשמל אותו הם לומדים. אני מאוד גאה בפרויקט הזה, ואני כמובן מאחל לכולנו הצלחה בהמשך הדרך. אני חושב על זה.